את הרג אופנה, כמו שקבוצה מראה. שאלו אותי כמה בדרך, המדרשה היום, אני אגיד בקצרה רק, פועלת זה כשש שנים, פעלה בזית רענן, ותקופה מסוימת בחורש ירון, שלפני כחודש, חודשיים, עברה למבנה, למבנה הקבע בנווה צוף, במצודת תיגר, שם יושבת המדרשה. אתה חושב שמישהו יודע איפה זה זית רענן או חורש ירון? גוש תלמונים. אנחנו תלמון, אבל לא... אז המדרשה יושבת בנווה צוף במצודת תיגר, מוזמנים לבוא לבקר שם גם ספרייה גדולה, ספריית ארץ ישראל הנוכחית, אפשר להגיע כשהמדרשה פתוחה, ואת הטיול עשינו כחלק מהנצחה וזיכרון, כמו שדיברתי, המשך דרכו של לפני שאנחנו נגיע לפרידריק, נמצא איתנו פה אלי, הרבש"ץ של אריאל מזה כ-30 שנה, שהוא זיהה את התקופה של פרידריק, ולמעשה הוא חשף בפניי את הסיפור על פרידריק. אני דקה אקח מזמנך, אני אדבר כמה מילים על החורבה לפני שאנחנו מגיעים לפרידריק, כי אחרי שנדבר על פרידריק, אנחנו נגיע למקום ששם הוא נרצח, נעשה סיבוב פה ונמשיך לחירבת קורקוש. אז זה הזמן גם כן לשתות, מי שרוצה לנשנש, לאכול משהו. בהמשך ארוחת צהריים בחיר בטורקו, שיהיה הרבה זמן, אני אדבר הרבה. פה אני אדבר בקצרה ואני אמשיך. אז החורבה חיר בתלמטווי או מטאווי, איך שתרצו להגות את זה. מטאווי בערבית זה משהו שמקופל בין הוודיות. מי שיעמוד פה יראה שהחורבה הזאת אכן מקופלת בין הוודיות. הוודיות שולטים מסביב. ואדי השלל, או חלק יקראו לו ואדי ברוקן, שנמצא פה ממש מתחתנו. אנחנו אחרי זה נעשה סיבוב, כולל תצפיות, ונראה פה את כל האתר, את כל מה שאנחנו נדבר עליו עוד רגע. חורבה, הסופרים שבאו לפה בהתחלה, כמובן, כמו כל החורבות פה באזור, זה אנשי הסקר של ארץ ישראל המערבית, קיצ'ר וקולארד, משהו כזה. שני חוקרים שהגיעו ב-1873, הם סקרו פה את החורבה, אחריהם הגיעו פחות או יותר בשנת 68, אחרי מלחמת ששת הימים, הגיעו לאזורים האלה וסקרו, ובשנות ה-80 היה פה סקר מאוד מקיף של שמעון דר ושל יצחק מגן בכל האזור כאן, אנחנו נדבר על זה בהרחבה בקורקוש ואלבורק, אני לא ארחיב פה. החורבה, אני אגיד בגדול, למי תקופת הברזל א', תקופת הברזל א', פירוש ההתנחלות, תקופת התנ"ך, הגענו לפה לארץ ישראל, הירדן, בהמשך אנחנו נראה, נעשה איזה תצפית לכיוון באר שנקראת ביר חריס, שקשורה לקמנת חרס של יהושע בן נון. תקופת ההתנחלות, כל האזור פה מיושב בצורה מאוד מאוד רצינית, והחורבה הזאת, אין לנו איזה אזכור שאנחנו יודעים להגיד מהי, אבל החורבה מיושבת כבר מהתקופה הזאת. היא מיושבת פחות או יותר ברצף עד התקופה הביזנטית ולאחריה בתקופה המוסלמית, שרוב השרידים שאנחנו רואים פה הם מהתקופה המוסלמית, ולמעשה חירבת אל-מטאווי, כמו חירבת סוסיא, כמו כל כפר ביהודה ושומרון, הוא למעשה היה מיושב עד מאות השנים האחרונות. אני לא יודע להגיד בדיוק מי ישב פה, אבל מוסלמים מהמאה ה-19 כנראה ישבו פה, וזו הסיבה שיש פה מבנים שעדיין השתמרו בצורה די טובה. ולמעשה, אם תרצו, כל כפר יש לו קסבה, אז זאת הקסבה של חירבת אל-מטאווי. ואם היה ממשיך פה התיישבות, אז כאן הייתה הקסבה. כמו חירבת סוסיא, כמו עוד הרבה מקומות שחירבת סוסיא רואים ממש מבנים שנשארו, מבנה אחד שלם מהמאה ה-19 שנשאר. שם אנחנו יודעים שהמקום נעזר לפני כ-300 שנה, בעקבות איזה סכסוך שהיה שם, עם תושבי הכפר אקרבה שנמצא ליד איתמר. באו ושרפו את כל העיר, כי הם עזרו את זה שקשורה ליישוב. אבל בגדול האזור הזה, אני שוב אומר, כל כפר, תסתכלו גם מהפה, יש לו את הקסבה, אז זאת הקסבה של חירבת קורקוש. רק כדי להגיד עד מתי זה היה מיושב, וכשתסתובבו ותחפשו פה חרסים, תראו חרסים עם ציפוי זכוכית וציורים עליהם, זה חרסים מהתקופה המוסלמית. אני רק אגיד, אנחנו נדבר על תקופת בית שני, ועל הפריחה האדירה שיש פה בבית שלנו, אני לא רוצה לבזבז את הזמן פה כי אנחנו נגיע ל... פה אנחנו נדבר על פרידריך ושם אנחנו נדבר על בית שני בנקרופוליס של קורקוש.
אבל אני רק אגיד שיש פה גילוי מהזמן האחרון, מערת קבורה שאני לא יודע איפה היא, אולי אם נצליח למצוא אותה פה. אתה מכיר את הענף בקל? ענף בקל. אוקיי, אז אולי תראה לי ואולי נמצא את זה שם. דביר אביב עשה פה סקר, הוא כתב איזה מאמר שאני אראה לכם אותו בחורה, בספר שהמדרשה הוציאה בכנס השלישי, כנס מעבי ההר, כנס ביישוב חשמונאים. כל שנה יש כנס באזור סוכות, על האזור הזה. הוא כתב מאמר על מערכות הקברים במערב השומרון, אני אראה לכם אותו. וכחלק מהסקר הוא מוצא איזה מערת קבורה, הוא אמר, דיברתי איתו השבוע, בדרום מערב החורבה, נושא בסיבוב שלנו לחפש אותה. שיש שם איזה חפירת שוד, ומצאו סיטוט של ענף דקל. הסיטוט הזה הוא מאוד משמעותי, כי יש לו מקבילה בחירבת קורקוש. שוב, אנחנו נדבר על כל זה כדי לחבר, אני רק מזכיר כי אנחנו פה, נדבר על כל התקופה שם כדי לסדר את הדברים בראש, כדי שהדברים יהיו ברורים, אבל מה שחשוב להשתבר שגם פה בחזית אמבטווי, הייתה התיישבות בימי בית שני, הענף דקל הזה הוא סממן מאוד מובהק לקברים, משלי הבית השני באזור הזה. הייתה פה התיישבות מאוד מאוד רצינית, גם בתקופה הזאת, בית שני, כמו אנחנו נגיע, סיימנו את התקופה המוסלמית, נגיע לעת החדשה, נגיע לברונדנפלד ולאלי. טוב, אז נתחיל קודם כל על התקופה. התקופה הייתה ימי האינתיפאדה, הקוראי האינתיפאדה, שהתחילה בסוף 87. ראשונה. באותה תקופה התנדב אצלנו בביטחון במסגרת של הכיבוי אש. הוא עשה אצלנו קורס כיבוי אש, אתם יודעים, אז הביטחון טיפל גם בנפגעים וגם בכיבוי, והיינו גם השוטרים והכל. אז הוא התנדב אצלנו בכיבוי אש. אני זוכר שבאותה תקופה לנו שנמצא גופה איפשהו באזור כאן, אז לא היו דרכים להגיע לכאן, לא היו כאן שבילים, וככל הנראה מדובר באיזשהו תייר אמריקאי, זה פחות או יותר מה שאמרו, כי נמצא אצלו דרכון. כוחות צבא למעשה קיבלו את ההודעה מרועה צאן שהסתובב פה בשטח, הגיעו לאזור בורקין, מבורקין עשו מסע לכאן, כאן מצאו את הגופה, הובילו חזרה במסע אלופות לבורקין, ובצומת גיטה אביסר הזיקו אותי כדי לזהות אותו. באותו רגע שהבינו שמדובר בתושב אריאל ושהפיגוע הוא פיגוע לאומני, עשו סגר, עוצר למעשה על צלפית. שר הביטחון אז יצחק רבין נוחת ליד צלפית ומוודא שעושים שם את כל הסריקות ואיתור המחבלים. בינתיים את הבוקה לקחו אבו כביר, ומה שמצאו זה שעל הגופה מצאו בתוך מעיל שהיה לו פילים. בתוך הפילים, פיתחו את הפילים, ראו את התמונות של האנשים האחרונים שהוא הצטלם איתם. שזה היה למעשה שלושה רועי צאן מברוקין, שהם למעשה היו הרוצחים שלו. ובחקירה מה שהתברר הוא שהוא טייל למטה, הוא הגיע לעין מטווי שזה כאן למטה, מקום מדהים, יפה היה פה בתקופה. ישב איתם, אכל איתם, חקר אותם, מאוד התעניין בארכיאולוגיה. אמרו לו, תשמע, יש פה מקום מאוד יפה, בוא תעלה איתנו. היה לו איזשהו מיל ארוך, היה לו על האקדח על המותן, מאחורי, בתוך המיל, כביכול, תרמיל גב, בתוך התרמיל גב היה לו סכין קומנדו. הוא שירת בצבא האמריקאי, אז הוא היה ביחידת עילית, הוא לא חשש, הוא די שמח על עצמו. המחבלים שלף את העסקים מהתרמיל שלו ודקר אותו כאן בעורף. הוא התמוטט, הצליח לשלוף אקדח, ירה כמה
חזרו אליו כמה פעמים. הוא המשיך להתבוסס בדמו, אבל עדיין היא הצליח להרחיק אותם. לא היו אז פלאפונים, לא יכול להזיק עזרה, ולמעשה מת מאיבוד דם. הם חזרו חזרה, לקחו את המצלמה, ריסקו לו את המצלמה, לקחו את האקדח שלו ואת הסכין, ועוד כמה פריטים שהיו לו בתיק ונעלמו. אבל פרדריך הבין שהוא כנראה הולך לגמור את החיים, והוא החליף פילים במצלמה, ואת הפילים שהוא הצטלם איתם, הוא החביא בתוך המעיל, ובזכות זה תפסו את הרוצחים. שחררו אותם. עסקת שליט האחרונים. אז 20 שנה יש לו. הוא כנראה גלגל אותו פנימה לתוך הקסטה. שאלות? סמוך לגיל 50-48. גר פה לבד בארץ. הוא היה נשוי אבל לדעת הוא לא חיים משהו. לבד, היה לו אח בארצות הברית, שאני זוכר את אחיו שהגיע לבעיה. חבר שלי נסע איתו דרם ודיברנו על זה, איכשהו התגלגלתי, התקשרתי לאלי לפני 7-8 שנים, התקשרתי אליו ואמרתי לו שמעתי ככה וככה, תספר לי. הוא סיפר לי את כל הסיפור, את הסיפור העליתי על הכתב, בזמנו פרסמתי את זה בטיולי דוד אחיקם, מי שמכיר וזוכר, אני הייתי שם בגלגול הקודם, אלי זוכר. פרסמתי את זה שם, ומישהו עשה עתק הדבק לעמוד ענן, ותפתחו עמוד ענן בחורה פה, אז רואים את התיאור, ומעשה כל מה שתראו באינטרנט זה הודות למה שאלי סיפר לי אז. אין קשר, אמרתי, משפחתי ביני לבין פרידריך, פרידריך לא הייתה משפחה בארץ. מה שכן חשוב, אנחנו נגיע בסוף לקבר של פרידריך בברקן, חרוט על המצבה שלו, אנו בני אריאל והשומרון, נשבענו להלך בארץ ישראל לאורכה ולרוחבה, אני כמעט מתנצל, לאורכה ולרוחבה, משהו כזה. אז אנחנו באריאל והשומרון, יש לנו גם בן אריאל וגם אנחנו. היום אין לדעתי מישהו שפוקד את הקבר שלו. ניסיתי לרתום את עיריית אריאל לטובת העניין. הם מדברים על צעדות גדולות, אולי שנה הבאה נצליח, משהו תכנון יותר רחוק, לעשות משהו לזכרו. ובאמת לחבר שם גם כן את התושבים, כי הוא היה בן עצמה. אני רק אציין, כששלחנו את המייל, החזיר אלינו הרב יולי ליצור, מי שמכיר, החזיר לנו מייל, יש לציין, הוא כתב לו, הכרתי את האיש, ויש לציין שקוראים לו פרידריך, ולא פרידריך. למה? כי פרידריך זה הטיה גרמנית, הוא לא היה גרמני. צריך לקרוא לו פרידריך. על המצבה כתוב פרידריך, דרך אגב, ולכן ככה אנחנו קראנו, דרך אגב קראו לו ככה, זוכר? מה זה משנה? לא, כי על המצבה לא כתוב את השם כמו שהוא היה קרוי. שם לא אנגלי כמובן, באנגלית לא אין שם כזה. המקור בטוח מגרמנית, אפילו אם הוא בא מאמריקה. אז השם צריך לשנות אותו, אולי מתישהו נשנה את המצבה לזכרו ויחזור לשם האמיתי שלו. תודה לאלי, אנחנו נעשה סיבוב ונגיע גם לנקודה שבה מצאו את הגופה. אלי, אנחנו נעשה את הסיבוב מסרב כדי שנחלו את גם לכיוון אלן מטאווי וכל האזור. אז בואו נעשה את הסיבוב.